היום נלמד איך לעשות סיומת רגילה לסל נצרים ושתי ידיות קטנות בצדדים. נתחיל עם הידיות. אני צריך להחליט מה הגודל של הידית שאני רוצה. כי את ההכנות לידית אני עושה עכשיו לפני הסיומת. בסל זה שהוא יחסית קטן, אני אעשה ידיות קטנות. עבור הידיות, אני אשתמש בניצבים הנוכחיים שלי. כי הם קשורים עמוק בסל ולא יתלשו כאשר נשתמש בהם, ועבור הסיומת אני אכניס נצרים חדשים, שתפקידם להחליף את הנצרים שישמשו לטובת הידית. לסיומת אני צריך נצר באורך של 35 סנטימטר. אני מכין 4 נצרים כאלו, ובעובי 3 מילימטר כמו הניצבים של הדופן. אני מכניס את הנצר מצד ימין לניצב שישמש לידית. אם זה לא נכנס בקלות, אני מרחיב את המקום עם דקר. לידית קטנה אני מדלג על 2, ובנצר השלישי תוקע עוד נצר לסיומת. ועכשיו נעבור לידית השנייה, בצד השני, ונוסיף גם שם 2 נצרים. יש לנו בסל 32 ניצבים, ולכן אם נספור 16 מהתחלת הידית, נגיע בדיוק לצד השני. ושוב נדלג על 2 ניצבים, ובשלישי נכניס עוד נצר. כמובן מצד ימין הניצב הקיים. עכשיו אני מסתכל ובודק שבאמת לא טעיתי, ושתי הידיות יושבות אחת מול השנייה. נרטיב את כל הקוצים, נכניס הפוך לתוך גיגית עם מים, תוך כדי תנועה סיבובית. עם הנצרים ארוכים, אני יכול לעצור לכמה שניות בדרך, ולחכות שזה יתחיל קצת להתרכך, ואז להמשיך לרדת בסיבוב. עד שכל הניצבים יהיו שקועים במים, ואפילו החלק העליון של הסלסלה. עדיף שגם הוא יתרטב קצת, כדי להבטיח שממש כל הניצבים בתוך המים. אני מחזיק את זה כך במים לפחות ל5 דקות. ככל שהניצבים יותר רבים, דרוש יותר זמן הרטבה. הוצאתי את הסלסלה מהמים. עכשיו נסמן את הנצרים שמיועדים לידיות. אלו הנצרים השמאליים, היכן שיש לי 2 נצרים צמודים, כדי שלא נשתמש בהם בזמן קליעת הסיומת. ונסמן גם בידית השנייה. נתחיל עם הסיומת. נבחר נקודה באמצע הסלסלה בין 2 הידיות. להתחלת הסיומת אני מוריד 3 ניצבים מאחורי 2, לכיוון ימין. אני לא מועך אותם עד הסוף, אלא משאיר לולאה, זה יעזור לי בסוף. כעת אני לוקח את הניצב השוכב השמאלי, וקולע איתו מעל 2 מאחורי 1. הוא מוריד ומשכיב לידו את הניצב העומד השמאלי. ועושה זאת שוב פעמיים נוספות. עד שאני מגיע לשלב שיש לי 3 זוגות של נצרים שוכבים. אני ממשיך לקלוע כמו שעשיתי עד עכשיו, רק שאני תמיד משתמש בנצר הימני שבזוג הכי שמאלי. אני מעביר אותו לפני 2 ומאחורי 1. הוא מוריד את הניצב השמאלי לידו. ונשאר לי בצד שמאל ניצב שוכב בודד. הוא נשאר ככה. ועכשיו נשאר לי 2 בודדים בצד שמאל.
ברגע שאני מגיע לידיות, אני מתעלם מהנצרים הקשורים, ומשאיר אותם עומדים, ורק משתמש בניצב המשוחרר שצמוד אליהם. וככה הצטרפו יותר ויותר בודדים עד שכל הסלסלה תהיה מלאה ניצבים בודדים. עכשיו אני באזור ידיד ושם לב לא להתבלבל ולקחת את הנצר של ידיד במקום השני. כמו שאתם רואים, נשארו שני ניצבים עומדים עבור הידית. ואני אמשיך את הסיומת עד שאני מגיע לנקודת ההתחלה. הגעתי להתחלה, אני ממשיך כרגיל. זה אותם תנועות, זה רק נראה שונה כי הנצרים מקופפים. עם הנצר השוכב, אני קולע מעל 2. מאחורי 1 הוא כבר שוכב ולכן אני מכניס אותו ללולאה הראשונה. והניצב השמאלי שעומד יורד לידו ונכנס לתוך ההולאה. וחוזר על זה עוד פעם. ואז נגמרו לי הניצבים העומדים. ויש לי 3 זוגות של נצרים שוכבים. הגענו לשלב האחרון. לוקח את הניצב השוכב הבא, ומעביר אותו לפני 2, ומאחורי 1. ומכיוון שאין לי כבר ניצבים עומדים, אז אני לא מצרף אליו אף אחד. וחוזר על עצמו עוד פעמיים. אני משתמש בכלי הזה, שיעזור לי בהשחלות כי זה נהיה יותר צפוף. אני מעביר אותו מלמטה, ומוציא אותו כלפי מעלה, במקום שדרכו יעבור הניצב. עכשיו נמתח את אזור ההתחלה סיום, ששם השארנו בהתחלה לולאות לא מתוחות. הקצוות שנשארו לי הם קצת ארוכים, אז אני מקצר אותם. החלק השני של הסיומת זה להכניס את כל הקצוות פנימה. ונעבור לחלק השני של הסיומת. אפשר להתחיל בכל נקודה.
כל קוד שבולט כלפי חוץ אמור להיכנס פנימה מעל השני שבצד ימין לו. גם פה בהתחלה, בשתי התנועות הראשונות, אני משאיר לולאה בשביל הסוף. מהשלישי שנכנס פנימה אני כבר מושך ומהדק. וכך אני מכניס את כולם. כשאני מגיע לסוף, אני מושך את שתי הלולאות שנשארו בהתחלה, ומושך אותם גם. לפני שניגש לידיות, צריך לנקות את כל השאריות של הדפנות הפנימיות. נתחיל לקצר את עודפי הסיומת, השורה העליונה של הקוצים הפנימיים. כל נצר נשען על ניצב. אני חותך אותו קצת אחרי הניצב שעליו הוא נשען, כדי שהוא לא יברח, וחותך את כל הקצוות הנצרים של הסיומת. עכשיו ננקה את הקוצים שנשארו בדפנות. כל זוג קולים נשען על ניצב ואני חותך אותם קצת מעבר לניצב. וכך אני מנקה הכל. והנה הסלסלה מוכנה. נשאר לי 4 קוצים עומדים עבור הידיות, אותם אני אסביר בסרטון הבא.